סליחה, מסכה, אין מקום עם נגיף הקורונה באוטובוס זה. חמש בעשר זה המחיר. אז יש לי רבי, רבי נחמן, רבי של כולם, הוא כל הזמן שומע. עשי מצווה, יש את חייל, תקחי נרות שבת. עודרן, הרגע, ודול כמנה. חמש בעשר. למה כאן חמש בעשר. קלמנטינה חמש בעשר. חמש. תיתן רק אהבה, תצעק את התפילות, רבנו רבי נחמן יסדר את הבעיות.